שלום לכם וערב טוב. כן, נכנסנו לאיזושהי שגרת קיץ, אבל שגרה מצוינת, כי הטמפרטורות ממש לפי הממוצע לעונה, וגם אחוזי הלחות לאורך מישור החוף ובשפלה עדיין לא נוראים. אז זה מה שצפוי לנו הלילה הזה, אפילו מעט קריר בהרים, 16 עד 18 מעלות בהרים, לאורך מישור החוף 20 עד 22, בצפון הנגב 20, באילת 27 מעלות, והנה הטמפרטורות למחר. יש איזושהי עלייה קלה בטמפרטורות, לא מאוד דרמטית. בהרים אנחנו מדברים על 28-29 מעלות, לאורך מישור החוף 28 עד 30, אבל אחוזי הלחות כאמור, ממש בסדר, 55 אחוזי לחות, בצפון הנגב 35 מעלות, באילת 40 מעלות, והנה כבר תשקיף שלנו לימים הקרובים, שמראה לנו שכל פעם יש שינוי של מעלה לכאן ולכאן, אז מחר עלייה של מעלה, חמישי ירידה של מעלה, חמישי שוב יש איזשהו סיכוי לטפטופים, בעיקר בצפון הארץ, שישי שוב פעם מתחמם, שבת שוב פעם מתקרר, אבל כל הזמן הטמפרטורות סביב הממוצע לעונה. עד כאן, וערב טוב.